סיפור יציאת מצרים. כתבה ריקי זקן. במצרים היה מלך, קראו לו פרעה. פרעה לא אהב יהודים ולא הסכים להוציא את היהודים ממצרים. במצרים היינו עבדים, היינו עבדים למצרים. בעבודת פרך בנינו להם ערים. כל יום התפללנו לצאת ממצרים, להיות בני חורין. ומשה רבנו נשלח אלינו מן השמיים להוציא אותנו ממצרים. משה ניגש לפרעה הרבה פעמים, אמר לפרעה, שלח את עמי, ופרעה לא הסכים. באו 10 מכות על מצרים. עשר מכות רעות, מכות קשות, 10 מכות. ופרעה האמין שנועדנו להיות בני חורין. אמר לנו משה, זה היום, בוא נצא. מיארנו עד ים סוף, הגענו. ופרעה התחרט שירשה לנו ממצרים לצאת. מצרים אחרינו, ים סוף לפנינו, מה נעשה? ומשה רבנו שם עיקה במטהו על הים, ונס מן השמיים קרא את ים סוף לשניים. ויצאנו ממצרים.